בפתח תקווה. רבותיי, פתח תקווה. מישהי פענית שמכרה פאות. השם נתן לה בום בלב, לקח אותה. שם לה בום בלב, לקח אותה. 220 אלקטריק שק, שם לה במוח. לקח אותה. שימו לב, אחרי שקברו אותה! חברת קדישא פתח תקווה, יש מסמך. מי שרוצה, ילך לשאל. חברת קדישא פתח תקווה, מי שרוצה, יש מסמך. הקברן שכח את הארנק שלו בקבר של אותה פענית. אמרו חברת קדישא, צריכים נציגים מאיתנו ללכת ביחד לפתוח את הקבר. שימו לב למחרת, באמונה שלמה, אם אומר לך לא אמת, למחרת, פתחו את הקבר, ראו את כל השערות של האישה קרחת, כל השערות שלה תולשים נחשים ענקיים. אין אותם בעולם הזה, גם בג'וגל האפריקאי אין אותם. אוכלים לה את הראש, מחלים לה את הראש. וכל השערות בתוך הפה שלה. זה עוד כלום מה שמחכה לה בעולם האמת. זה רק עכשיו בגופה שלה. אישה שהולכת עם פאה.